24, קניון איילון, קונה חולצה של זרה שראיתי בחלון, מוציא את הארנק לשלם באשראי, סליחה לי את אומרת שהיית פה לפניי, זאת אהבה מיד אני יודע, אני זז למרות שהייתי לפניה, תן לה עבור אני נותן לה את כל מה שאין לה ועפים על החיים תן לה כל אני נותן לה את כל מה שאין לה מתוקה מהחיים ששלושים ושניים ממשיכים לבית קפה צירו לך על הקצף לב יצא להם יפה קוראים בשם שלי ניגש לקחת לי קריך פוגש שם את האחת שהייתי בול צריך זאת אהבה מיד אני יודע לא כמו עם זאת שהייתי לפניה תן לה רוז אני נותן לך שם צקום ומלח ועפים על החיים תן לה כל אני נותן לה נרד לים אומר לה מתוקה מהחיים
3.90 במים, השעון קצת התחרפן. אומר לך בוא נשחה, את לא רוצה בגלל הפן. בין הגלים יש נקבה שלא כוס, אני והיא שתים לנו עד רודוס. רודוס, בלגן ברודוס, תן בקבוק של גרגוס, מוקפים בחברים. רודוס, בלגן ברודוס, רק אני ולא כוס וחמש מאות רוסים. טיסה 351, נוחתים בשש בבן גוריון. שמת יד במכונה, היום כבר לא צריך דרכון. בעוד 3 דקות, תהיה לי כאן מונית, תחביבים ים ודיאטות, הנהגת עירונית. תן את הכתובת ונותן לה את כל מה שאין לה, ועפים על החיים. תן לה כל, אני נותן לה את כל מה שאין לה, מתוקה מהחיים. אייו מטפס על הביטים כמו מפלצת, מעיף להם את המוח, מפיל להם את הלסת. אני לא משחק תופסת עם אחת שלא תופסת. אם אתמול אמרת לי לא, אז למה פתאום את קורצת? פושעת אבל שפעת, בכולם את האטעת, איתי בן המשוגעת, זורקת ולא קולעת, צובטת גם בלי לגעת, בוא נסבתא שלך יודעת איך את מנענת. בון בון איזי לא סותם את החור, כולם מנסה פה לרסן את הדור. בון בון אני לא מוצא סיבה לה...